השתלטות על בתים היה עניין שגרתי לחלוטין. היינו עושים זה כמעט כל הזמן. לא משנה לכבוד מה זה היה, אם היה צריך איזה מעצר, או היה צריך לעשות חיפושים בבתים, או אפילו רק בשביל שידעו שאנחנו שם. זה היה קורה הרבה בחברון, אבל גם בכל השירות שלי להשתלט על בית היה שגרתי לחלוטין. נכנסים בתור צוות של ארבעה, עם מפקד של הצוות, וחדר חדר אנחנו, דבר ראשון, מוודאים שכל המשפחה נמצאת בחדר אחד, יושבים בסלון, חייל אחד שומר למשפחה בסלון, והצוות עובר בחדר חדר ובודק שאין שום כלי נשק מתחת למיטה או מתחת למזרון או בתוך המגירות או במגירות של התחתונים או בארונות או כל פינה שאתם יכולים לדמיין שיש בבית שלכם, זה מה שאנחנו עושים בכל בית שאנחנו נכנסים אליו, ושופכים דברים ומוודאים שאין נשק, שאין שום דבר חד או חומר נפץ שמתחבא בשום מקום. וברגע שסיימנו לטהר את הבית, משמע, אין בזה שום דבר, לא מצאנו שום דבר, אנחנו לוקחים את המשפחה, שמים בתוך חדר נפרד, ושם המשפחה עומדת לגור לתקופת השהייה שלנו שם, ואנחנו גרים בבית, לפי, תלוי כמה, אם זה צוות קטן או כל המחלקה גרה בבית, לפעמים זה היה ליום, ללילה, לפעמים זה היה ליומיים, לפעמים זה היה לחודשיים, בשכם היה לנו מקרה של... גרנו בבית במשך חודשיים וחצי, והמשפחה גם כן חיה איתנו במשך חודשיים וחצי, ואנחנו היינו מוציאים משם את הסיורים של הנגמשים בכל שכם, שהיו עוברים וחוזרים, והיה שלוש מחלקות שלמות שגרו בתוך הבית הזה. לפעמים היו מביאים מבקרים, לא, אם מישהו היה מגיע לבקר את המשפחה ולא היה יודע, אז גם אותם היינו תופסים ומכניסים לתוך החדר, כי אין דבר כזה שהסתובבו סביבנו אנשים. אם היינו שם שבוע או היינו שם חודש, כשפלוגה צבאית עוברת לך בבית, זה כמו שפלוגה צבאית עוברת לך בבית, זה מה ש... ככה זה נראה. חבורה של גברים שלא מתקרחים במשך שבועות, לא מעניין אותם כלום, הם רק רוצים לאכול ולישון, ובוא נגיד שאנחנו לא האנשים העדינים ביותר בתור צבא שמשתלט על בית. המשפחות שהיינו תופסים להם את הבית, היינו תופסים בצורה אקראית לחלוטין. אנחנו נוסעים לבית הכי רנדום שאפשר, ואומרים, אוקיי, הם, או אסטרטגית, הבית הגבוה ביותר, או משהו, אבל לא היה איזה מודיעין על המשפחה, היינו נכנסים ולא היינו יודעים מה אנחנו עומדים למצוא. זוג הורים, שלוש ילדים, ארבע ילדים. מה שבא, ברוך הבא, אנחנו, הבית שהוא שלנו עכשיו, נעים מאוד, אנחנו הצבא. זה החדר שלכם לשבוע הקרוב, זה הבית שלנו. זמן הקרוב. האמת היא שגם לא היינו יודעים לכמה זמן זה קורה. גם המשפחה לא הייתה יודעת לכמה זמן הם עומדים לחיות בסגנון חיים הזה.